סופות מתוכי ומחוץ מוטטו את קירות הבית, ואת מתוכי זרמת מפוזרת וחזרת עייפה ושותקת. עוד פעם כשהייתי ילד היית בתוכי נשברת, פעם שלך פעם אחרת על יופייך לזרי מוותר. לא אבקש דבר, את לא צריכה להוכיח לי כלום. הורידי אודם שפתייך, אבק דרכים רחצי מרגלייך. האם לי קרובה וזוכרת, האם לי הכלי מיוחדת, האם לי אחות מקודשת, האם יחפה מלוחמת. לא אבקש דבר, את לא צריכה להוכיח לי כלום. הורידי אודם שפתייך, אבק דרכים רחצי מרגלייך. לא אבקש דבר, את לא צריכה להוכיח לי כלום. הורידי אודם שפתייך, אבק דרכים רחצי מרגלייך. מי זאת עולה יפה כלבנה, מי זאת עולה יפה כלבנה. שלום לכולם. אז אני מדבר אליך, אביחי. ישי. אז מאוד התרגשתי מזה שביקשתם שאני אדבר על שמחת תורה. כאילו אני יכול, כאילו אני בר סמכה בנושא שמחה. זה כבר ודאי, פשוט שככה. אני לא מת על שמחת תורה. זה לא כל כך חג שאני מסתדר איתו. יש בו כל מיני דברים מלחיצים כזה, שכמה שאתה רוקד יותר, אז ככה יהיה לך שנה טובה. אתה מתחיל לרקוד בלחץ כזה, שיהיה לך שנה טובה, אז אתה בלחץ של לרקוד. לא מספיק היינו בלחץ של תשובה, עכשיו אנחנו גם צריכים להיות בלחץ של לרקוד. וזה לשמוח, וכמה שתהיה שמח בשמחת תורה, ככה תהיה לך שמחה על כל השנה. וזה כזה, הכל מהלך עליך, איזה לחץ כזה. וכל הריקודים ואת הרגליים, אני בא עם נעלי ספורט כזה, כדי לעמוד בלחץ של הריקודים שצריך. ויש הרבה אלכוהול ואני לא שותה וכזה, זה כזה. וגם אין ממש מה לעשות חוץ מלרקוד, ויש הרבה לחץ לרקוד
לשמוח, ואני לא בדיוק יודע איך רוקדים, אני גם לא יודע בדיוק לשמוח. אז זה לא חג קל. אז אני שמח על ההזדמנות לנסות לעורר בי איזה כיוון על החג, שיבוא לי מאיזה נקודה אחרת, והריקוד יבוא לי מאיזה נקודה אחרת. ראיתי שפת אמת אומר שצריך היה להיות כתוב שמחת בתורה. מה זה שמחת תורה? אז הוא אומר שמחת תורה, הכוונה היא שהתורה היא שמחה. וזה מאוד חמוד. זה קצת כמו שמכסים את החלות שהם לא יתביישו. עכשיו גם התורה שמחה. שזה עולם כזה מאוד דמיוני בעולם היהודי. אז התורה היא שמחה. ולמה היא שמחה בשמחת תורה? אז הוא מסביר שראש השנה היה משפט, ונגזרה גזרה טובה, נגזרה שנה לחיים. אז התורה שמחה, כי התורה היא, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בתורה, והתורה היא שמחה בחיים. נגזרה שנה לחיים, היה יום דין, היה מתח, וברוך השם זכינו בחיים, אז התורה שמחה. קודם כל זו אמירה מרגשת, כי אתה יכול ללמוד תורה באופן כזה שהיא יכולה להיות מקצרת את החיים. זאת אומרת, 4 אמות של הלכה, או כל מיני שפה כזאת של הבל, או תורה כזאת שהיא שמחה בחיים, שהיא רוצה את החיים, שהיא חפצה בחיים, זאת תורה שאני מבקש. אני יכול להגיד באופן אישי שלמדתי תורה באופן כזה שיצאתי החוצה אל החיים וראיתי את הכל כריק. זה רק חיזק בי איזה מקום כזה שכבר היה ממילא, עוד קודם התורה, ורק עכשיו קיבלתי לזה גם חותמת כשרות רבנית, שהכל הבל. וצריך ללמוד את הדברים באופן כזה שהם גורמים לך להתקרב אל החיים. וזו תורה כזאת שהתורה שמחה בגזירת החיים. זאת התורה שאני מבקש ללמוד, שאיתה אני רוצה לשמוח בשמחתה. תורה כזאת שחפצה בחיים. התורה הזאת שחפצה בחיים היא גם יכולה לגאול אותי מתוך איזו הליכה כזאת בעולם שמביטה בחיים ורואה את הריק, שחלק בי שיכול להסתובב בעולם, יש בי קול כזה שמסתובב בעולם ורואה את הריק, ואז אני נבהל. התורה הזאת ששמחה בחיים היא כיוון שהיא רואה את תוכיותם, היא יכולה להביט במקומות שהכי חסר בהם לכאורה מבט חיצוני, והיא תביט פנימה והיא תראה את התוך, היא תראה את הפנים. והיא תחבר אותי אל הפנימיות, אל תוכיותם של הדברים, ושם יש חיים, שם יש שמחה, שם יש אהבה, שם יש חירות, שם יש ריקוד. זה הריקוד שאותו אני מבקש להצטרף אליו, אל הריקוד הזה של התורה עם החיים. ואז בתוך התוכיות הזאת, אז באמת כמו שאמרתי, יש כמה דברים שבתוך הריקוד הזה, עם התוכיות של הדברים, יכולים מאוד להתעורר ולהתחזק ביום הזה. אני יכול להעיד על עצמי שאהבה היא דבר שאני מבקש. אהבה היא דבר שאני מבקש, והוא לא דבר שהוא קל לי. הלב הרבה מסתובב בעולם כסגור, כחושש. ואהבה היא מתעוררת במקום שאין חשש. וכשיש הבטה אל התוך, אז יש התעוררות של ביטחון, אז יש התעוררות של אהבה. יש פסוק בספר משלי, בפרק ה', שזה פסוק מאוד יקר לליבי, והוא מאוד מרגיש לי התורה מקרבת אל ההבטה הזאת. אני אומר לכם את הפסוק רגע. הפסוק אומר ככה: שתי מים מבורך, ונוזלים מתוך באריך. יפוצו מעיינותיך חוצה, ברחובות פלגי מים. יהיו לך לבדיך ואין לזרים איתך. יהי מקורך ברוך, ושמח מאשת נעורך. זה הפסוק הכי יפה ברור ששמענו בחיים שלנו כולנו.
והוא כולו מתאר, לכן גם שרתי את יפה כלבנה, כי הוא כולו מתאר את התנועה הזאת של כן, שתי מים מבורך ונוזלים מתוך באריך. יש פה איזו מין טעות של נקודה פנימית שהיא משפיעה החוצה. במקום שאתה חווה את הריקנות שלך, ואז אתה מבקש למלא אותו, את החלל הזה, כל הזמן, בפייסבוק, בסדרות באינסטגרם, בנטפליקס, באינסטגרם ובוואטסאפ, אז יש איזה מקור שהוא ברוך. התורה היא מחברת אל המקור הברוך הזה, זה לאיזה, אל התוכיות של עצמי, אל התוכיות של החיים. ואז יש איזו תחושה של מלאות פנימית כזאתי, שמתעוררת בעת שאתה לומד באופן שהוא מיטיב איתך. אז ככה אני מרגיש על עצמי, שהלימוד בתורה, כשהוא לימוד שהוא בא מתוך הרפאיה, לא מתוך לחץ, מתוך הקשבה, אז הוא יכול להיות כזה שהוא יהי מקורך ברוך. ואז הוסמך מאשת נעוריך. זאת אומרת, היכולת להתחבר בזוגיות, אני יכול להעיד על עצמי, וזו אמירה שהיא קצת כואבת, אבל התורה היא מחברת אותי אל תוכי, ואז אני משם יכול לאהוב בת זוג. רק מתוך חיבור באמת אמיתי פנימה. כי אחרת האהבה שלי מאוד מאוד תלויה בדבר, ויש בה זרות. ומתוכי יש חיבור אמיתי לאהבה, לזוגיות. אז היהי מקורך ברוך ושמח מאשת נעוריך, השמחה הזאת היא שמחה שהיא קשורה לריקוד הזה, לאחיזה הזאת בתורה, שהיא מגלה לי את התוכיות. מקום דומה שהוא קשור, שהוא גם כן מתעורר לי יכול להתעורר לי בתוך הריקוד הזה, זה באמת החירות, כמו שכתוב גם, חירות על הלוחות. אל תקרי חרות, אלא חירות, שגם זה קשור לשתי מים מבורך ונוזלים מתוך באריך יפוצו מעיינותיך החוצה. זאת אומרת, כשאתה, כמו שכבר אמרתי קודם, כשהערך הפנימי שלך, כשהתוכיות של הדברים אתה יותר קשוב אליה, אז יש שם חירות. כי כן, זה המחור שאני מתעסק איתו בתכנים של הכתיבה שלי, שכיוון שהערך העצמי שם, התוכיות של הדברים היא לפעמים בחוויה יכולה להיות ריקה ואתה מבקש מילוי, אז אתה הופך להיות משועבד. משועבד לדברים בחוץ שממלאים אותך. וזה הפך החירות. לכן התורה היא חירות, כיוון שהיא מגלה לי מחדש את ערכי, הפנימי הבלתי תלוי. לכן יש שם איזו חוויה שהיא גם כן שייכת רק לתוכיות של הדברים, שזה חירות מתוך ההכרה של הערך, מתוך ההבטה על התוכיות. והנקודה השלישית שאני רוצה לעורר בריקוד הזה, זה הנקודה של השעשוע. שלולי תורתך שעשועי אז עבדתי בהוני, שזה גם כן דבר, זאת אומרת, היכולת שלי שעשוע, הילד הוא משתעשע, כיוון שהוא לא עושה את זה למען משהו. הוא משתעשע. שעשוע זה חוויה נפלאה של נוכחות, שיש בילד. והוא נמצא פשוט. הצורך שלי בלהגדיר את עצמי, הצורך שלי להבטיח את העתיד שלי, כל הלחץ שלי והפחד שלי, זה קשור לזה שאני אבקש, זה קשור גם למה שאמרתי קודם, להפך החירות, כי אני צריך איזה סוג של משען, אחיזה, כשיש איזו אחיזה פנימית כזאת, באותה המלאות הפנימית הזאת שהמפגש עם התורה יכול לחולל בי, אז יש גם שעשוע. אבל השעשוע הזה של שמחת תורה הוא נפלא, כי הוא שונה קצת מהשעשוע של לימוד התורה הרגיל. כי השעשוע של לימוד התורה הרגיל הוא שמחה בהשגה. זאת אומרת, אני לומד משהו, נגיד איזה תורה או איזה סוגיה, ויש לי שמחה בהשגה, בהבנה שלי
את הסוגיה. זה שמחה בלהבין. זה סוג מסוים של עונג, זה שמחה להבין. אבל השעשוע של שמחת תורה הוא שעשוע בלא להבין. אני רוקד עם ספר התורה חתום, סגור. וזה עונג מאוד נפלא, ויש שם איזה ריקוד כזה, זה מין הסכמה כזאת לא להבין, ליהנות מהאמונה. שזה לימוד תורה אחר, שאני לא עסוק רק בלהבין, אני עסוק בללמוד להיות גמיש, בלנוע, בלרקוד עם החיים, כיוון שהתורה היא מגלה לי את התוך, אז אני גמיש יותר. זו תנועה שאני מאוד מבקש בחיים שלי, להיות גמיש יותר. שלימוד התורה הופך אותי לגמיש יותר, למשתעשע. וזה השמחה שבאי הידיעה, רק בהסכמה. הרבה מהסבל הוא קשור לזה שאני מנסה להבין, אני ויכולת פשוט לנוע, כמו שהילד הוא לא עסוק בלהבין. זה מרחב של אמונה, של נוכחות. זה לולא תורתך שעשועי. בוא נשאיר את זה. לולא תורתך שעשועי, אז עבדתי בעוני. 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 לולא תורתך שעשועי, אז עבדתי אז תודה רבה. אז אני רוצה טיפה לאסוף ולסיים. אמרנו שהתורה שמחה, התורה שמחה בחיים. דיבור מאוד יקר, התורה שמחה בחיים. ולא אחרת חס ושלום. התורה חפצה בחיים, התורה היא מביטה אל תוכיותם של החיים. היא רואה שם את הטוב ואת היופי ואת הפלא.
ואז כשאני אוחז בה אני רוקד. ואני רוקד איתה, כיוון שהיא מחברת אותי אל תוכיותם של החיים. אני לא יודע איך לקרוא לזה אחרת. היא מחברת אותי אל האהבה, אל הטוב שיש. ואז כשאני לומד בה וצריך לחזור וללמוד בה ולהיות איתה, כיוון שכל הזמן אני נמשך החוצה. וכשאני אוחז בה, היא מושכת אותי פנימה, כמו שגם אשתי עושה לי. מושכת אותי פנימה אל תוכי. ושם בפנים יש שתי מים מבורך, ונוזלים מתוך בערך. יפוצו מענותיך חוצה, יהיו לך לבדיך ואין לזרים איתך. יהי מקורך ברוך. ואז הוא שמח מאשת נוריך. זאת אומרת, היכולת הזאת היא להיפתח לאהבה, לחשוש פחות. ולאהוב, כן, זה גם בת זוג, אבל זה גם בכלל. זה שהתורה היא הופכת אותי לאוהב יותר את החיים. אז אני רוקד עם התורה הזו. אחר כך היא מקנה לי חירות. היא הופכת אותי לפחות משועבד לדברים בחוץ, כי יש לי פה איזה מקום, המקור הברוך הזה הוא הופך אותי ליותר בן חורין, יותר מכיר בערך העצמי שלי, ממילא פחות רדוף אחרי ורודף אחרי כבוד שאני לא באמת יכול להאמין בו, כיוון שאני עוד לא הכרתי את מקורי הברוך. ואחר כך זה השמחה עם הספר הסגור. זאת אומרת, עם הידיעה שאני רוצה לימוד תורה כזה שהופך אותי לגמיש יותר. ולאו דווקא משיג יותר ומבין יותר, אלא מאמין יותר. מאמין יותר בחיים, מאמין בעצמי, מאמין יותר שבתוך החושך שאני עובר, אם אני עובר, יש שם לב, יש שם משמעות, יש שם רחמים. אז יש שם, בכלל אני מרגיש את זה, שהדבר הזה שהתורה היא מלמדת אותי להסכים להיות תלמיד, וזה דבר מאוד לא קל. אני רוצה כל הזמן להיות במקומות שאני מבין כבר, שאני מכיר כבר. זה לא קל להיות כל הזמן במקום שאתה לא יודע. אבל זה מקום שיש בו הרבה התחדשות, כי במקום שאתה כבר יודע, אתה כבר יודע. ואנחנו נוח לנו במקום שכבר היינו בו, אבל זה לא מקום יצירתי כל כך. אז ההסכמה הזאת שהתורה מלמדת אותי כל פעם מחדש לא להכיר אותה. כמו גם את זוגתי, כמו גם את עצמי, כמו גם את הדברים שאני עושה, את היצירה שלי, את הסביבה שלי. להיות תלמיד, להיות קשוב, לעולם ירגיל אדם עצמו לומר איני יודע, כתוב בגמרא. זה הגמישות הזאת עם ספר תורה סגור, ובריקוד, באיזו הקשבה, באיזו תנועה, באיזו כלילות. באיזו הסכמה לשינוי ולהתפתחות. אני אסיים בסיפור קטן. היה אחד נמוך קומה. בלשון כזאת מגוהצת, נמוך מאוד. והייתה לו אישה מאוד ענקית. והיה להם קטע כזה הוא היה עולה על סולם כדי לדבר איתה, מרוב שהיה ביניהם פער גדול בגובה. והיה להם פאב. והפאב היה מאוד מצליח ומשגשג. יום אחד הוא חלם חלום, ובחלום שלו, אז הוא חלם שהוא מתארך, ושוב הוא כאחד האדם. הוא כבר לא נמוך קומה. אז הוא התחיל לצעוק בפחד ובעלה. אז אשתו העירה אותו ואמרה לו, אהובי, מה חלמת? אז הוא אמר לה, חלמתי שאני גבוה. אז היא אמרה לנו, אז זה נפלא מאוד, אז מה הבעיה? זה טוב.
אז הוא אמר לה, כן, אבל מה יהיה עם העסקים? מה יהיה עם הפאב? כבר אנשים פחות יבואו. אני חושב על זה עכשיו, שזה נכון לספר את זה מבחינתי, גם בגלל שהטלתם עליי לדבר על שמחה. שיש בי איזה אחיזה, בן אדם לפעמים יכול לאחוז במומיו מפחד השינוי. מהפחד של הלא יודע. הפחד לגעת במקומות שהוא לא מכיר. אז הוא מעדיף להישאר בגמדיותו, בנמיכותו. מפחיד אותו לגדול ולהשתנות, כי זה כל הזמן להיות בלא יודע, זה כל הזמן להסכים לשינוי. אז הריקוד הזה של שמחת תורה, זה הריקוד של הלא יודע, זה הריקוד של ההסכמה לשינוי. זה הריקוד של ההבטה אל תוכיותם של הדברים, והחירות והאהבה, גם הזוגית וגם בכלל, אהבת החיים. וגם החירות וחוסר השיעבוד. וכל זה כיוון שהתורה שמחה בגזרת החיים, שנגזרה שנה טובה ומתוקה. אז אני מאחל לכולנו שנה שמחה ומתוקה, מלאה באהבתה לתוך, ובאהבה, ובחירות, ובשעשוע. שנה טובה.